בוקר טוב לכולם, בוקר טוב לטיול המרכזי של ישיבת בין הזמנים של קהיית חניכי. הולך להיות לנו יום עמוס, חבר'ה, שבו, קדימה, לעלות. הולך להיות לנו היום יום עמוס מסלול הליכה, הולך להיות קייקים, יש גם מופע בהפתעה בערב. וואו! מה, הבאת דברים שווים? לא. אני שכחתי להתארגן. יואו, שכחתי להביא מגבת. למישהו יש מגבת? להלוות לי? אני לא מאמין, שכחתי להביא כסף. בני, סמטף שם על בני? כמו פעם קודמת. בטח. יש לך אולי עוד אוזניות? אתה משתמש בנגן שלך? יש לך מתן? אין לך? למי שיש מתן? שמור לי על המקום שנייה. למי יש מתן? נו, זה קבצנים, למה אף אחד לא מביא לי? מה? עברת? לא, אני ממש רוצה לשבת לידך, פשוט מאחור הכיסאות יותר גבוהים, וזה נוח לי לגב. טוב, אז אני אשב לידך. לא, זה המקום של יוסי, הוא גם ממש כואב לו הגב, מאוד. טוב, אבל... הפתעה! בגלל שאתה כל כך רוצה לשבת לידי, דיברתי עם יוסי והוא ויתר לי על המקום. האמת שממש לא כדאי לך לשבת לידי, כי פשוט יש לי ממש בחילות. בסדר, שטויות. גם אני. נעבור את זה יחד. תגיד. שכחתי קליפ? מה? הנה, כמעט הגענו. כואב לי הרגל. מישהו הביא נעלי ספורט? למה אף אחד לא דאג להביא מים? תגיד, בא לך אולי סנדוויץ' פסטרמה מפנק? די, באמת? ברור, מה בשבילך? אתה לא רציני. תתפנק. אולי אתה צריך. אתה רעב? תמיד. תגיד, אכלת מהסנדוויץ' פסטרמה שהבאתי לך? כן. בטוח. הגסת, לעסת. כן, למה? מה זה? יש לך קליק? פרגן. וואי, הייתי שמח לחלוק איתך, אבל איזה באסה, בדיוק את הבשרים מהסנדוויץ'. וואי, לא היית בשרים? וואי, הייתי נותן לך את כל החבילה, אתה יודע איזה טעים זה? אם אתה רציני, אתה לא יודע שאני הולנדי? אני מחכה שעה. הלו. קליק, כשזה טעים, זה טעים. אפי, אתה שמעת על זה? על מה? על הפעילות המגניבה של קליק. קבלו את הקליק של בין הזמנים. התקשרו כוכבי 3133 ותוכלו לזכות בכרטיסים למג'יקס. נהג, אפשר לסגור את המטען. כשזה טעים, זה טעים. חיפשת פנס?